שלום אורחים נכבדים, שמי רועי סגל, שנה ב' למשפטים באוניברסיטת רייכמן וחבר במועדון משפט וחירות. אני אנחה את הדיבייט שיוצג לפניכם היום. בראש ובראשונה אני ארצה להציג כמובן את הדוברים שלנו ולהודות להם כמובן על, על הזמן שהם בחרו להקדיש בעבור האירוע. אז מצידו אחד של הדיבייט שייך לפנינו דוקטור שוקי שגב, מומחה למשפט ציבורי, מרצה בכיר בבית הספר למשפטים במכללה האקדמית נתניה וחבר הוועדה המייעצת של הפורום הישראלי למשפט וחירות. דוקטור שגב קיבל את התואר דוקטור למשפטים מטעם אוניברסיטת וירג'יניה, והוא גם אחד מחברי צוות השופטים של תחרות הכתיבה של מועדוני משפט וחירות. מצידו השני של הדיבייט, פרופסור נטע ברק קורן, מהפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית. פרופסור ברק קורן עומדת בראש המחקר לחקר הרב תרבותיות והמגוון, וחברה במרכז פדרמן לחקר הרציונליות באוניברסיטה. כמו כן פרופסור ברק חוקרת את המשפט החוקתי מנקודת מבט אמפירית ובאמצעות שיטות מחקר מגוונות מתחומי מדעי הקוגניציה, הפסיכולוגיה החברתית, הכלכלה ההתנהגותית והסוציולוגיה. את התואר הראשון במשפטים ובמדעי הקוגניציה למדה נטע באוניברסיטה העברית כשלאחריו התמחתה בלשכת נשיאת בית המשפט העליון השופטת דורית בייניש. בנוסף היא כתבה דוקטורט בניתוח התנהגותי של המשפט החוקתי בסוגיות דת ומדינה באוניברסיטת הרווא� אז תודה רבה לשניכם שהשקעתם מזמנכם להגיע לכאן היום ובאמת לדבר בפנינו, לכבודו לנו. בהזדמנות uh, זו אני גם רוצה להודות לכם, לסטודנטים, הסקרנים שבחרו לקחת חלק באירוע uh, ולהשאיר את הידע המשפטי שלכם ולהיווכח לתיאוריות ותפיסות שונות ומגוונות באירוע שיוצג לפניכם כאן בדיבייט, והוא בכלל בכנס שלנו היום. ובכן עכשיו להצגת הנושא שבו יעסוק הדיבייט היום. אחד הוויכוחים הלוהטים ומעוררי המחלוקת בשדה האקטואלי המשפטי במדינת ישראל בשנים האחרונות הוא הוויכוח בנושא בחירת שופטים זאת כן ששיטת בחירת השופטים הנהוגה במדינת ישראל נחשבת ייחודית והיא אינה נהוגה בעולם המערבי כל השופטים בישראל לרבות שופטי בית המשפט העליון מתמנים פורמלית על ידי נשיא המדינה אך בפועל נבחרים על ידי ועדה לבחירת שופטים שלה מופקד התפקיד לבחירת שופטים למערכת בתי המשפט על ערכאותיה השונות מקור השיטה חוזר אחורה לשנת 1953, בה אמצע ישראל את שיטת המינוי פורצת הדרך לשעתה בהשארת השיטה הצרפתית, בה אומצה דרך דומה למינוי שופטים כמה שנים קודם לכן. בשנת 1984 עוגן ההסדר הזה בחוק יסוד השפיטה, וה... והוא קיבל מעמד נורמטיבי חוקתי גם במישור הפורמלי. הוועדה נחשבת ייחודית כאן שחבריה כוללים נציגים מהרשות השופטת, מהרשות המחוקקת, מהרשות המבצעת וממקצוע עריכת הדין. ליתר דיוק הוועדה מורכבת משלושה שופטי בית המשפט העליון, בהם גם נשיא בית המשפט העליון, שני נציגי לשכת עורכי הדין, שני חברי כנסת ושני שרים, בהם שר המשפטים שהוא גם יושב ראש הוועדה. על פי חוק בתי המשפט ישנם תנאי כשירות מינימליים הדרושים כדי להתמנות לשופט, שהם הכשרה וניסיון מקצועי בתחום המשפט, עריכת דין, הוראת משפטים וכדומה. מעבר לכך נקבע בחוק גם מי רשאי להציע מועמדים לוועדה. שר המשפטים, נשיא בית המשפט העליון או שלושה חברי הוועדה כאחד. ההחלטות מתקבלות בוועדה בהסכם רוב רגיל מבין המשתתפים בדיון, חוץ מאשר בעת מינוי שופט לבית משפט העליון, אשר צריך להתקבל ברוב של שבעה מתוך תשעה חברי הוועדה. במבט ראשון מדובר בהרכב מאוזן המשלב נציגים פוליטיים עם אנשי המערכת המשפטית. אך מנגד ישנה סברה כי שיטת מינוי השופטים בישראל מנותקת הלכה למעשה ממפת העמדות הפוליטיות בישראל המשתקפת בבחירות לכנסת. את הוויכוח הזה כמובן אנחנו נשאיר לדוברינו המכובדים, אך תרם נתחיל בדיבייט אני אבקש מכם עוד 30 שניות להציג את המתכונת שבה הוא הולך להתקיים. לכל דוברת ודובר יוקצו כתשע דקות להצגת עמדתו וטיעונו המרכזי לאחר מכן יוקצו 6 דקות נוספות לכל צד לצורך תגובה קצרה לדובר האחר או לצורך השלמת הטיעון. לבסוף לכל דובר יוקצו 3 דקות של דברי סיכום. בהתאם לזמנים אולי אף נקדים זמן לשאלה שיוכלו כל דובר להפנות לדובר השני, וזמן של 2 דקות לתשובה בעבור כל דובר. עם סיום הדיבייט, המושב יוקדש לדיון פתוח מונחה בין משתתפי הדיבייט וקבלת שאלות מהקהל, בהן לכל צד יהיו 2 דקות כדי להתייחס לכל שאלה ולתשובת הדובר השני. כמובן, אם ירצו בכך. אני אתן סימן וי, שתי דקות לפני סיום הזמן של כל חלק, כמובן אם אתם רוצים אני גם אציין ברמקול שתי דקות לסיום אה, כן אציין שבשלב השאלות מהקהל יועמד במרכז אה, החלל מיקרופון וכל מי שירצה יוכל לעמוד בתור ולהציג שאלה בפני הדוברים שלנו אז אה, בוא נתחיל הבמה שלך נתחיל עם דוקטור שוקי שגב לרשותך תשע דקות להצגת עמדתך בבקשה צהריים טובים תודה שהזמנתם אותי ראשית אני רוצה לברך את פרופסור ברק קורן על הדרגה החדשה אני זוכר שפעם אחרונה שאנחנו דיברנו עדיין היא לא הייתה פרופסור ועכשיו היא כן טוב אני אני אקח את הסיכון, כי אני יודע שיש כאן חבר'ה שנמצאים גם מבר אילן ושמעו אותי לפני כמה חודשים אצלם, אני אקח את הסיכון שאני אשמע כמו תקליט שבור, כי התחלתי ככה את ההרצאה שלהם אצלם גם כן, אז, אבל אני אקח את זה, פשוט זה לא השתנה, אז בית המשפט העליון שלנו הוא שבור, הוא מקולקל. עכשיו אפשר לראות את זה בהרבה מאוד מקומות אחד, אחד המקומות זה באמת אה, זכות העמידה שאז בדיבייט התייחסתי מול פרופסור קרמניצר אה, אנחנו רואים את זה בהרבה מקומות גם אחרים הירידה העקבית של אה, ברמת האמון של אה, בית המשפט העליון סתם פתחתי את הגוגל על הבוקר אה, בסקר חיפה מהחודשים האחרונים נרשמה רמת האמון הנמוכה ביותר מאז 2008 בסקר של המכון הישראלי לדמוקרטיה, 51% חושבים שיש שחיתות במערכת המשפט ושהשופטים ממונים ופועלים מתוך נשיא מניעים פוליטיים ואם אנחנו מסתכלים על זה על פי ה, בעצם ההשתייכות הפוליטית של הנשאלים בסקר אז המסקנות הן הרבה יותר נחרצות אנחנו מגיעים ל-70% ו-80% אנשים קבוצה של בעצם של מצד המרכז ימין חושבים שבית המשפט מונע משיקולים פוליטיים ועוד דבר זה בית המשפט פועל בעומס גדול מדי אני לא מכיר בית משפט עליון שפועל בסביבות שומע תשעת אלפים תיקים בשנה בכל מקרה אני חושב שנקודת המבט שלנו צריכה להיות באמת ארצות הברית שם שומעים שישים תיקים שבעים תיקים בשנה אף אף אחד לא יכול באמת. את הכמות הזאת של תיקים בן אנוש לא יכול לעשות בצורה טובה. גם לא 200 או 300 תיקים. יש לי ספק אם שופט אחד יכול לשמוע 300 תיקים ובאמת לקבל החלטות ב-300 תיקים רציניים באופן שהוא אפשר להגדיר אותו כמצוין. עוד דבר, זכות עמידה כמובן. אני חושב שיש שם קלקול רציני. שופטים פורשים מבעוד מועד עוד לפני מועד הפרישה שלהם זה דבר שלא היה לנו בעבר בכלל אנחנו רואים שופטים שגם פורשים והולכים ועושים לביתם גם זה לא היה לנו כל כך בעיית ההרכבים בעיה של פרוטוקולים בעיה של uh, הקלטות uh, אבל בואו נגיע ל, ל, לנושא שבאנו זאת אומרת יש הרבה דברים כאילו כמעט כל דבר שאתה יכול וגם העניין הזה של איך דיונים יטעו בארצות הברית למשל יש, יש היום הרבה דיון על מה שנקרא ה-shadow docket כלומר רשימת הצללים מה בית המשפט שומע בלי לשמוע טיעונים מלאים אחרי שהתיק הגיע בערכאות קודמות הוכרע כמו שצריך ואז מגיע וכל אחד מהצדדים טוען בצורה רצינית עם טיעונים בעל פה ומה שקורה זה שהיום הרבה מאוד בבית המשפט העליון מוכרע בעתירות חירום פה בישראל אין לנו שום יכולת לדעת מה ההיקף של, של השד או דוקט של אותו חלק שבית המשפט בעצם מכריע או בלי לתת החלטות מסודרות ורציניות אלא אותם דברים שנדחים בעצם אה, אה, בלי דיון אה, מעמיק ורציני אז יש לנו הרבה פה דברים שצריך לתקן והרבה מהדברים לא מתוקנים כי אף אחד לא רוצה להזיז כי זה יכול להיות שזה ישפיע גם על ה... אופי של המוסד במיוחד מבחינה שאנחנו נעבור ממוסד שהוא פרוגרסיבי אקטיביסטי למוסד שהוא יותר שמרן עכשיו אחד המקומות שהוא הכי מקולקל ואני חושב שהוא גם, שהוא גם הגורם המרכזי שהוא מקול... שגורם לקלקולים זה הליך המינוי והבחירה של השופטים אני אומר ההליך הזה הוא שבור הוא מקולקל משתי סיבות עיקריות אחד המשקל הנמוך או היכולת של פוליטיקאים ואני לא חושב שזה צריך להיות, צריך להיות מילה גסה, פוליטיקאים הם נציגי ציבור, זה הדרך שלנו להשפיע בעצם על מי יכול להיבחר כשופט, המשקל של הפוליטיקאים בוועדות ובהליכי בחירה הוא נמוך ולכן בסופו של דבר הם, הם לא יכולים בעצם לאזן את בית המשפט ולבלום את בית המשפט, דבר שאני ארחיב עליו תכף בהמשך, והדבר השני זה העניין הזה של החשאיות של, ה, של ההליכים זה שאין שימועים פומביים זה שוב פעם קלקול בתוך ההליך הזה עכשיו כמובן שאף אחד לא רוצה להגיע למצב שאנחנו מקלקלים יותר אבל צריך עדיין לדעת איפה נמצא הנקודה שאליה צריכים להתקדם איפה, איפה הדבר שהאידיאל איפה הוא נמצא ולבחור שופטים במרתפים ובלי שיש שקיפות ובלי שיש אחריותיות ובלי שהשופטים נותנים מתן דין וחשבון לציבור על מה שהם עשו עד אותו רגע אני חושב שזה קלקול רציני. טוב אז נקודה אני אחזור כמה שבאמת פרופסור כמה זמן עוד יש לי? שש? אה שלוש דקות אז אוקיי אז בכל מקרה אני אמשיך בדיוק מה שפרופסור פרידמן אמר כאן נקודת השבר זה שנות ה-80 אבל אם רוצים נקודת שבר יותר ברורה אז נקרא לזה בנק המזרחי ואם רוצים עכשיו עוד, עוד נקודת שבר כאילו שזה ברור שזה כשמקלקלים אז מקלקלים אפילו עוד יותר שעוד אם איכשהו בנק המזרחי עוד איזשהו היה איזשהו סיפור שקר לבן שסיפרו לנו שחוקי היסוד הסמיכו את בית המשפט לבטל חוקים אז היום אנחנו אחרי פסק דין שפר ושלושת שלושת הפסקי דין הגדולים ששפר הוא אחד מהם אנחנו יודעים שגם חוקי יסוד בית המשפט יכול, יכול לבדוק וזאת נקודת שבר למה זאת נקודת שבר ומה הבעיה שם שיטת אם אנחנו מסתכלים על האמריקנים שלהם יש את הרי את המנגנון ואת המודל של בית משפט שמבטל חוקים אז בעצם יש לך שם מערכת של איזונים ובלמים באמת שבהם ואומרים בית, בית המשפט מאזן ובולם את הרשות המבצעת ואת הרשות המחוקקת אבל צריך לזכור דבר אחד לרשות המחוקקת ולרשות המבצעת יש מנגנון לאיזון ובלימה של בית המשפט השופטים מתמנים לכל החיים אבל דקה לפני שהם מתמנים נערך שימוע השופ... הנשיא בוחר מועמד בעיצה ובהסכמה של הסנאט כלומר כאשר יש לנו בית משפט פרוע שעושה דברים שנתפסים רדיקליים קיצוניים בעצם לשתי הרשויות האחרות יש דרך להחזיר אותו לאורך שנים לאורך עשרות שנים למעשה התהליך שאנחנו רואים עכשיו זה תהליך שהתחיל בשנות השבעים התהליך בבית המשפט העליון האמריקאי וזה בעצם ככה צריך לה, המערכת עוד איכשהו לעבוד אבל מה שקורה כאן בישראל זה שבעצם גם היה לפני וגם היום אחרי לבית המשפט פועל בלי הדבר הזה של מנגנון איזון ופיקוח עליו בשיטת המינויים לשופטים יש כוח וטו יש כוח וטו עד 2007 שפרופסור פרידמן שינה את החוק אז בכלל השופטים קבעו מי יוכל להיבחר אליהם כי אם תיקחו תורת משחקים ברגע שכולם מתפצלים והשופטים מצביעים כבלוק והשופטים מצביעים כבלוק אז בעצם יש לך אה, אה, מצב שבית המשפט העליון בוחר את מי למנות מ-2007 יש לנו את השיטה של שבעה מתוך תשעה אז צריך להשיג לכאורה קונצנזוס אבל צריך לזכור שגם כאן השופטים קודם כל יש להם את כוח הווטו יש להם את כוח הווטו וכלומר מינויים כמו של רות גביזון ומינויים של גידי ספיר ותחשבו למה אנשים מסוימים הם עומדים על דעתם שהם לא ימונו זה בדיוק אותם אנשים שהשופטים יודעים שיכולים להחזיר את המערכת לכיוון יותר מתון וכמה? זהו? אוקיי אז רק אני אספר שעוד דבר נקודה אחרונה נקודה אחרונה אה, רק אני אומר שבסופו של דבר אה, כשמפעילים את הדבר הזה בוחרים שופטים בוחרים שופטים על ידי, בגלל האידיאולוגיה שלהם. הדרך שלי לאזן את בית המשפט העליון זה שכאשר אני רואה שיש אידיאולוגיה מסוימת שהיא לוקחת לכיוון לא רצוי, אז אני בוחר שופט בגלל האידיאולוגיה. כולנו יודעים שזה האידיאולוגיה משנה, גם היום היא משנה והיא צריכה לשנות גם בשיטת המינויים. תודה. אז קודם כל אני מקווה שאני לא אכזב אף אחד כאן אם אני אגיד שזה לא הולך להיות דיבייט במובן הקלאסי כשג'וני ניסה לשכנע אותי להגיע לפה אמרתי לו שאני בכלל לא חסידה גדולה של שיטת המינוי הנוכחית דווקא אבל אמרנו שיש גם ערך בלראות מגוון של דעות גם אם זה לא איזה התנצחות חזיתית אז אני רוצה להתחיל ברשותכם בלנסח מחדש את השאלה והייתי שמחה אם תחשבו רגע על השאלה הבאה מה אנחנו רוצים מהשופטים מה שלנו אני חושבת שהשאלה שאנחנו שואלים בדיון הזה עכשיו, מה הדרך הטובה ביותר, הנכונה ביותר, למנות שופטים, צריכה להיגזר קודם כל מהשאלה הבסיסית יותר, והיא מה אנחנו רוצים מהשופטים. מה שופטים אמורים לעשות? מהו קנה המידה שלכם להצלחה בתפקיד של שופט או של שופטת? ואני חושבת שלהיות שופט, בטח ובטח במדינת ישראל, זו עבודה חורצת גורלות, לא פחות מלהיות רופא. אנחנו סומכים על שופטים, למעשה ממנים אותם, להתמודד עם הסכסוכים הקשים ביותר בחברה שלנו. למה? לא בגלל שהסכסוכים האלה מוגדרים מלכתחילה בתור הסכסוכים הקשים ביותר, אלא פשוט מכיוון שאלה סכסוכים שמגיעים לבית המשפט אחרי שהצדדים לא הצליחו לפתור אותם בעצמם, לא הצליחו לפתור אותם לבד, לא הצליחו לפתור אותם בהצעת עורכי הדין שלהם לא הצליחו לפתור אותם לא, בגו, לא בבוררות ולא בגישור, הם מגיעים לבית המשפט בשביל לפתור סכסוכים שמגיעים ונושקים לכל קשת החיים, מדיני משפחה, <אח> eh, למשפט פלילי, eh, לסכסוכים eh, על עבודה, eh, על משכורות ועל eh, פרוספקט של כל eh, eh, של כל uh, uh, מה שיכול לקרות לחברה מסוימת, כן? ולמחזור העסקי שלה ול, ול, ולעתיד שלה וכן הלאה. ואנחנו ממנים אותם לתפקידים האלה להליך שלוקח הרבה מאוד זמן והרבה מאוד כסף וכל כולו מתנקז בסופו של דבר להחלטה השיפוטית. אז מה אנחנו דורשים מהאנשים שזה התפקיד שאנחנו שמים בידיים שלהם? אני חושבת שזה רק הגיוני לדרוש משופטים לעמוד בסטנדרטים הגבוהים ביותר של יושר, ידע משפטי אני חושבת שכדאי שהם יהיו מצפוניים כלפי העבודה שלהם, שתהיה להם תפיסה חדה. היה נחמד גם אם הייתה להם ראייה אנושית משוכללת כזאת שחודרת כליות לב ויכולה לשים לב, כן, מי דובר אמת מולי ומי דובר שקר. כדאי שהם יהיו יעילים, בטח ובטח במדינת ישראל. שוקי הזכיר מקודם את העומס על בתי המשפט, שופטים במדינת ישראל בבית המשפט העליון מתמודדים עם עומס של חמשת אלפים תיקים בשנה מתוכם בערך 1000, 1,400 הם בג"צים אז היינו רוצים שהם יהיו יעילים אני חושבת שכדאי גם שהם ידעו לכתוב ולנמק וכמובן שיהיה להם חוש צדק הדבר החמקמק הזה שכולנו נסכים שכדאי שיהיה אבל אף אחד מאיתנו לא יסכים כנראה על מה זה אומר והשאלה היא איך אנחנו מוצאים אנשים שאלה הכישורים שלהם ואלה היכולות שלהם מבית המשפט השלום לבית המשפט העליון הבעיה של הוויכוח הוא שהרבה פעמים אנחנו שוכחים שעל זה אנחנו מתווכחים כן, יש לנו שיטת מינוי שופטים אחת והיא צריכה לתת לנו את כל זה וחשוב להחזיר את השאלה לבסיס שלה בשביל להזכיר את המטרה המטרה כאן היא לא לשמר את השיטה או לשנות את השיטה המטרה היא די מורכבת ואם אנחנו רוצים תוצאות טובות אם אנחנו רוצים להיות מרוצים מהשופטים במדינת ישראל אם אנחנו רוצים שלציבור יהיה אמון בשופטים במד... במדינת ישראל אנחנו צריכים קודם כל להסכים על מדדים להצלחה בשיפוט ואז אנחנו צריכים להתחקות אחר המאפיינים שמנבאים הצלחה בשיפוט כי אידאלית היינו רוצים לדעת את זה לפני שאנחנו ממנים את השופטים ולא אחר כך ואז להבין איזו שיטה תוכל למקסם את ההצלחה בשיפוט ולתכנן לא רק את הליך הבחירה של השופטים בהתאם אלא גם את סביבת העבודה שלהם כי יותר ויותר מחקרים בעולם היום מראים וגם בישראל שזה דבר אחד למנות שופטים וזה דבר שני לתת להם סביבה וכלים לעבוד ושהרבה פעמים ההחלטות הארגוניות לגבי איך הם אמורים לקבל את ההחלטות משפיעות לא פחות מהשאלה של איך מינינו אותם. היום חלק עצום אם לא כל הדיון בסוגיה הזו הוא בעיניי אבסטרקטי לחלוטין. אומרים לנו שהשיטה הקיימת עובדת, אומרים לנו שהשיטה הקיימת שבורה, שהשופטים במדינת ישראל מצוינים או גרועים אבל אף אחד מהצדדים לדעתי לא מציע קנה מידה ברור להערכה של הצלחה שיפוטית. אני לא שמעתי אחד כזה היום, ואני לא חושבת שהדיון היום הוא חריג. בעבר לשכת עורכי הדין קיימה משוב שביעות רצון על השופטים. הלשכה לא עורכת את המשוב הזה יותר מסיבות שונות. הן כשלעצמן לדעתי שנות מחלוקת מאחורי הקלעים אומרים שהשופטים לא היו מרוצים מהמשוב אה, מעל אה, או בקדמת הבמה אומרים שהמתודולוגיה הייתה שנויה במחלוקת אבל אני חושבת שבכל מקרה יש בעיה בלהעריך שופטים רק לפי עורכי הדין שפוגשים אותם באולם. הרי תמיד בהגדרה, וזה לא נכון למקצועות אחרים, נניח הזכרתי רופאים, כן? תמיד בהגדרה, חלק מהתפקיד של המקצוע השיפוטי זה שלא משנה מה השופט יעשה, יהיה צד מרוצה וצד לא מרוצה. אני חושבת שהסטטיסטיקה של רופאים היא קצת יותר טובה, אבל אצל שופטים היא לא יכולה להיות יותר טובה, יש חמישים אחוז סיכוי לכל צד להפסיד וחמישים אחוז סיכוי לנצח ואם המשוב של השופטים היה מתבסס אך ורק אם הערכה של שופטים הייתה מתבסס אך ורק על משוב של עורכי הדין רוב הסיכויים שהציון הממוצע של רוב השופטים בישראל בטח ובטח שופטים שמחליטים ולא שופטים שמקדמים פשרות היה סביב החמישים וצד אחד נותן קרוב ל צד שני נותן קרוב לאפס, סדר גודל וזה נראה כמו איזשהו כשל מובנה של צורת המדידה. אז מה כן אפשר לעשות בשביל להבין איזו שיטת מינוי שופטים תניב החלטות שיפוטיות טובות? אז קודם כל אני מקווה שעד עכשיו לפחות הצלחתי לשכנע אתכם בדבר אחד, זה שזה מורכב, ועכשיו אני רוצה להגיד שיש הרבה אפשרויות, ולהאיר כמה דוגמאות קטנות ממחקרים שנעשו בנושא הזה בישראל ובעולם תשע דקות ואנחנו כבר בהרבה פחות מזה זמן קצר בשביל להתייחס לכל האושר אז אני רק רוצה להגיד שיש אושר גדול וכולכם סטודנטים ומה זה כיף לכם? כי יש לכם זמן להעמיק קצת באושר הזה ומי שירצה המלצות אחר כך תמיד מוזמן לכתוב לי יש המון מחקרים על הנושא הזה אנחנו בכלל לא חייבים לנהל את הדיון הזה בצורה תיאורטית אז אני רוצה להתייחס לשתי סוגיות הראשונה לגבי שיטת הבחירות עצמה והשנייה לגבי סביבת קבלת ההחלטות של השופטים ששוב לדעתי זו שאלה לא פחות חשובה מהשאלה הראשונה. אז קודם כל אה, מחקר שנעשה בשנים האחרונות בארצות הברית אה, של פרופסור אליוט אש ובן קלאוד אה, בחן מינוי שופטים בשלוש שיטות. ארצות הברית כידוע לכם זאת המעבדה החוקתית הגדולה ביותר בעולם כל זה. יש אה, מדינות שונות שבוחרות למנות את השופטים שלהן עצמם בשיטות שונות. חלק בבחירות פוליטיות חלק בבחירות, שזה אומר שהשופט או השופטת ממש רצים בתור מועמדים של המפלגה הרפובליקנית או הדמוקרטית עם כל מה שנלווה לכך מבחינת הקמפיין, חלק בבחירות א-פוליטיות כלומר שופטים הסורים מזוהים פוליטית והם אמורים לשכנע את הציבור על סמך בעצם הקבלות המקצועיות שהם מביאים וחלק בוועדות מריטוקרטיות שמי שמאייש אותם זה שופטים בדימוס ועורכי דין וצריך את החתימה של המושל או המושלת בשביל המינוי והמחקר התבסס על זה שמדינות שונות שינו את השיטה שלהם לאורך השנים אז בבית משפט מסוים בחלק מאוד גדול מהמדינות אפשר למצוא באותו, באותה תקופה באותו פרק זמן שופטים שמונו בשתי שיטות שונות ואפשר לבדוק אה, את הביצועים של השופטים האלה עכשיו איך הם בדקו ביצועים של שופטים? בדקו אה, כמה מפסקי הדין של השופטים האלה מצוטטים לחיוב בפסקי דין אה, בעתיד כן של שופטים אחרים Um, ואפשר כמובן להתווכח אם זה הדבר היחיד שמעניין אותנו, אבל זאת שיטה uh, אפשרית למדוד uh, הצלחה של שופטים. עד כמה הם שכנעו בעמדות שלהם שופטים אחרים וצוטטו לחיוב. מה שהחוקרים האלה מצאו זה שמעבר משיטת מינוי פוליטית uh, לוועדה מקצועית או מעבר משיטת מינוי פוליטית של בחירות פוליטיות לבחירות לא פוליטיות, שתיהן מקדמות את איכות הפסיקה השיפוטית ככל שניתן למדוד אותה באמצעות ציטטות חיוביות של שופטים אחרים ושל בתי משפט אחרים. היו מעט מעט, מעט מדי מקרים שבהם החליפו בחירות לא פוליטיות בוועדה מקצועית בשביל שאפשר יהיה למדוד את זה ולכן לא זיהו שם אפקט אחר או לכאן. אבל התוצאות של המחקר לעת עתה מזהירות מפני צביעה של שופטים בצורה פוליטית מובהקת מדי. עכשיו אפשר לדבר על שיטת המינוי של השופטים שלנו כאן שלא עברה מין מהפך דרמטי כזה Uh, אבל uh, היא כבר היום הפכה להיות יותר פוליטית למרות שאין בחירות פוליטיות וקמפיינים מאומנים לשופטים ואני חושבת שיהיה די מעניין לבחון את איכות ההחלטות של השופטים בדרך דומה ולא רק את האיכות אלא גם אולי את היעילות והתפוקה של השופטים מאז uh, ההפיכה של בית המשפט העליון שלנו ליותר מגוון מה שקרה לדעתי בעיקר בתקופה של הכהונה של uh, השרה שקד ואני רוצה רק להגיד שיש כאן טרייד אוף קשוח, ובזה אני אסיים ואני אשמור את הסוגיות של ההחלטה לאחר כך. מצד אחד יש לנו כאן אינטרס מאוד ברור שבתי המשפט ישקפו את הפנים של החברה. ואני חושבת שזו לא רק תפיסה אלא גם מציאות שגיוון של דעות ורקעים וניסיון חיים זה ככלל יכול לתרום ולהיות תרומה מעשירה גם לאיכות ההחלטה וגם לאמון של הציבור. והאינטרס של גיוון ושיקוף תומך בהכנסה של הגורמים האלה כגורמים נוספים לצד שיקולים מקצועיים גרידא. והרבה גם יטענו שבכלל אי אפשר לנתק בין השניים, שאי אפשר לנתק בין איכות לבין אה, רקע שהשופט מגיע ממנו. אבל מצד שני הפוליטיקה של הזהויות שרואה את האידיאולוגיה לפני כל דבר אחר נוטה לא פעם להקריב את המריטוקרטיה תחת המזבח של הייצוג. שופטת שמרנית בכל מחיר או שופט פמיניסט בכל מחיר אלה משימות קצת פחות מדי מורכבות עבור מקבלי ההחלטות שלנו, שנוטות לטרוף את כל יתר השיקולים ומסתכנות במינוי שופטים שלא יהיו מסוגלים לעמוד בכל קשת המשימות הדי מורכבת והמאוד ענפה שאנחנו צריכים לשופטים שלנו. הם לא רק צריכים להחליט בבג"צים, הם צריכים לעשות המון דברים אחרים. תודה. תודה רבה. כעת נעבור לשלב טיעוני התגובה. נכון אם אחד מכם, יש שש דקות. דוקטור שוקי שגב, בבקשה. טוב. טוב. טוב אז דיברת על מדדים, אז הרי השאלה היא הרבה פעמים יהיה ויכוח על המדדים וגם ייקח לנו זמן עד שנקבל מדדים וככה אוקיי, okay, לא, אז בסדר. <בש <ironic> אז אני אומר, יהיה ויכוח על המדדים, הרי המדדים אף פעם לא זה, אתם יודעים, הרי תמיד צריכה להיות איזושהי הכרעה או קריטריון, ואני חושב שבאמת קשה לדבר, צריך להבדיל בין בתי המשפט הנמוכים, בית משפט שלום ובית משפט מחוזי, לעומת uh, בית משפט עליון. אני חושב ש, ששוב פעם, יש בעיה עם המצב שבו אנחנו בית המשפט העליון מתפקד כאיזשהו יצור כלאיים שהוא בעצמו לא ברור לו ואני אגיד לכם אנחנו הרבה דברים לא יודעים זה בגלל זה אתם הרבה מהאנשים חיים בשקט עם מה שקורה כי אנחנו הרבה דברים לא יודעים מה שמתרחש בבית המשפט העליון במיוחד לגבי ההרכבים במיוחד לגבי ההרכב הבכיר במיוחד שמתנהל שמת, בעצם בית משפט חוקתי בתוך בית המשפט העליון וזה הבית משפט שמכריע. עכשיו לא לנהל את זה בצורה תאורטית בוודאי לא צריך לנהל את זה בצורה תאורטית. צריך לבוא ולקחת שימועים של כל שופט שהוא המועמד לבית המשפט העליון, אפשר להסתכל על מה קורה בארצות הברית, אפשר להגיד זה מקולקל אצלם, זה שבור אצלם, ומן הסתם זה שבור באיזושהי מידה גם אצלם, אבל אם מי שיסתכל את השימועים גם של השופטת בראון עכשיו, גם של של גורסיץ' של, של אימי קוני בארט אצלם לא מדבר על קוונו ששם היה פייסקו אבל זה מה שצריך צריך ששופטים יתוחקרו על כל דבר שהם כתבו על כל דבר שהם אמרו אנחנו נשמע מה תהיה התשובה שלהם זה תהליך שבו קודם כל הוא תהליך בריא לשופט הוא מתכונן לדיון אתה צריך, הוא צריך להבין שהוא צריך לתת תשובות וזה תהליך בריא לכולנו כי כולנו מבינים שגם השופט הוא לא מעל החוק הוא לא נשמע אותו בבית המשפט העליון אחרי זה מדבר על איזה שהם ערכים שהוא ישן עליהם בלילה ובקבוצה שהוא שייך והוא חלק ממנה אז כולם מסכימים איתו או יצטט שירים בבית המשפט המחוזי ואנחנו לא נשמע את ההצדקה שלו למה הוא ציטט שירים ואני אומר לכם שחלק מהדברים אולי יהיו ראויים אבל חלק מהדברים יהיה להם קשה מאוד להצדיק אותם ותראו בארצות הברית לפעמים דיברת כאן על שני צדדים אני חושב ששופט שפוסק נגד צד זה לא נגמר שמה הוא פסק הצד הזה הפסיד וילך הביתה יאבד את הרכוש שלו אולי יאבד את הילדים שלו אולי יאבד את החירות שלו אבל כשהשופט ירצה קידום אותו צד יוכל לקבל את, ה, את היום שלו בשימוע אם יש לו משהו בעל טעם להגיד, לומר אנחנו הרי השימועים יהיו עם כללים זה לא יהיה ככה אה, ג'ונגל פתוח אבל גם ב למשל בשימוע של, של גורסיץ' הופיע אבא של איזה ילד שגורסיץ' פסק נגדו אה, לגבי כליבת, אה, קבלת אה, איזושהי תמיכה וזה אני חושב שבסופו של דבר יש כאן רעיון שהוא גם כפיפות לחוק, גם רעיון חינוכי של כולנו מתחנכים על בסיס אותם כללים וחוקים ש... שאמורים לשלוט עלינו. ודבר נוסף לגבי ארצות הברית, ארצות הברית היא לא מעבדה אחת, היא חמישים ואחת מעבדות, כלומר זה מאוד חשוב. זה חמישים חש... ואחת, 51... לא, המשפט החוקתי האמריקני הפדרלי הוא מעבדה, אבל יש עוד חמישים, יש ספר של אחד השופטים מה שני דקות שמדבר על חמישים ואחת מעבדות ושם אף אחת לא מהשיטות, אף אחת היא לא כמו השיטה שלנו, אוקיי? Okay? גם כאשר יש ועדה שהיא ועדה מקצועית עדיין המינוי הוא של המושל והמינוי של המושל הוא מינוי למעשה הצ'ק הפוליטי לעניין הזה וגם כשצריך לזכור לגבי מה שקורה בתוך המדינות זה עולם חוקתי בפני עצמו, תיקונים חוקתיים, זה, זה בכלל, זה מאוד לא דומה למה שקורה כאן, ולגבי, יש הבדל בין פוליטיקה של זהויות לבין פוליטיקה של אידיאולוגיה, זה ממש לא אותו דבר, אני חושב שבסופו של דבר האידיאולוגיה היא הדבר המשפיע ביותר, ובעל היכולת הצפייה הטובה ביותר לאיך שופטים יפסקו כאשר מדובר במקרים בעלי, סכסוכים בעלי פרופיל פוליטי גבוה, כלומר הדברים, המקרים הקלים זה בוודאי, אני מניח גם שופט שמרן, גם שופט פרוגרסיב מגיעים לאותו, לאותה תוצאה, המקרים עם הפרופיל הפוליטי הגבוה יותר הם המקרים החשובים ושם האידיאולוגיה משפיעה ומשפיעה בגדול אנחנו רואים את זה תבדקו את זה כל הזמן מינץ מול אה, מלצר וחיות אה, סולברג מינץ ואלרון מול כל השאר זה חוזר על עצמו כל הזמן זה פשוט אנחנו רואים את זה הנשיא, בית, נשיאות בית המשפט העליון ניסו להכחיש את זה אבל עובדה שכולנו מדברים בשיח הזה ועצם השיח הזה מוכיח שהוא כנראה שיש דברים בזה בבקשה. אותו, אותו דבר אבל פרופסור ענת ברקורן לרשותך שש דקות בבקשה. טוב אז כמובן שאם היינו מקיימים את הדיון הזה שלנו בארצות הברית היום אז uh, חלק לא קטן מהחברה האמריקנית הייתה משתוממת על זה שאנחנו בכלל רואים אותם כמודל למשהו uh, כי הם בעצמם בטוחים שהמערכת שלהם שבורה וזה נכון במידה uh, לא מבוטלת גם לגורמים שמאוד מרוצים מבית המשפט העליון הנוכחי Um, ואני חושבת שזה נורא מעניין להסתכל על מה קרה לארצות עוברת לאורך, הש... לאורך השנים uh, כי זה לא תמיד היה ככה ולמרות שהמערכת מתנהלת ככה כבר בעצם uh, uh, מאות שנים עם שינויים קטנים היא הפכה להיות uh, שבורה מבחינת אמון הציבור בדרך שבה ממנים שופטים uh, רק בכמה עשרות השנים האחרונות למרות ששיטת המינוי בסנאט uh, ועל ידי הנשיא uh, לא, לא השתנתה באופן משמעותי היא הפכה להיות מאוד מקוטבת פוליטית ולכן אני מציעה להוריד ציפיות בצורה דרסטית מהמחשבה ששימוע פומבי יעשה משהו חיובי לאמון הציבור בבית המשפט אם צריך להמר על מה יהיה התוצאות של המדד הבא של אמון הציבור בבית המשפט לאחר שהיוזמה הנוכחית של גדעון סער אם היא תיכנס לתוקף כן תיכנס לתוקף אני מהמרת שאו שלא נראה שינוי או שהשינוי יהיה לרעה Uh, ואנחנו רואים את זה היום uh, בעצם בארצות הברית כל צד מסתכל על השופטים שלו כאילו שהם גיבורי התרבות והצד השני פשוט מתפלץ ממה שהוא שומע אגב כשאנחנו חוזרים לשאלה של מה חשוב לנו בשופטים נניח עכשיו uh, פרופסור פרידמן דיבר על uh, האפשרות שפסק uh, דין דובס כן, שאמור לצאת בעוד כמה חודשים יהפוך את ההלכה מלפני 50 שנה של רו וי ווייד אז אחת מהתלונות של הצד הליברלי במפה הפוליטית הוא ששלושת השופטים השמרנים שכנראה הם חלק מהרוב של חמש מול ארבע שמתגבש נגד פסיקת ההפלות גם קבנו גם גורסאץ' וגם קוני ברט שלושתם בשימוע שלהם בפני הסנאט אמרו in so many words כי מאז שהשופט היחיד שמונה לבית המשפט העליון בשנות ה-80 אמר את האמת לגבי העמדות שלו ולא מונה כתוצאה מכך על ידי הסנאט אז אף אחד מהם לא אומר איך הוא יצביע באמת בפסקי הדין הבאים שלו כי אומרים אני לא יכול להגיד את זה, זה, זה אם זה חס וחלילה יבוא לפניי אז הצדדים יחשבו שאני מוטה אבל כל אחד משלושת השופטים האלה אה, התייחס לרו וי ווייד בתור תקדים חשוב והצהיר בדרך כזו או אחרת שהוא לא מתכוון להתערב בו. אז מה בדיוק השימועים האלו הולכים לתת לנו עם השופטים הישראלים, שאני חושבת שאפשר להניח שהם ילמדו מהניסיון של חבריהם האמריקנים ואולי יהיו מתוחכמים לא פחות אם לא יותר, ילמדו איך להתאים את התשובות שלהם בצורה כזאת שתעביר אותם את הוועדה אבל לא תיתן לנו שום ערובה לגבי איך הם יצביעו בהמשך אז אני לא מחזיקה כל כך מהאפשרות הזאת של השימוע הציבורי, ואני חושב שהרבה יותר מעניין זה לחזור לבסיס ולזכור שממש לא, השופטים ממש לא רק מתעסקים עם הבג"צים ואני גם ממש לא חושבת שאלה ההחלטות החשובות ביותר שהם מתעסקים בהם אותי הרבה יותר מטריד מה קורה לאנשים פשוטים כשהם מגיעים לבית המשפט העליון ובית המשפט העליון עסוק מדי במיליון דברים בשביל לתת החלטה נכונה וצודקת בסכסוך העסקי שנמצא בפניו או בסכסוך המנהלי שנמצא בפניו, או אה, להוציא אדם אה, מהכלא שנמצא שם אה, של, שלא כדין. ואני לא חושבת שהשאלות האלה הן חשובות פחות, לדעתי הן חשובות יותר. אז השאלה היא לא רק לגבי שיטת המינוי השופטים הנוכחית שלנו, אלא לגבי, כן, מה אנחנו עושים עם השופטים כשהם שם, איך אנחנו מוודאים שהם אה, יצביעו אה, ויקבלו את ההחלטות שיהיו החלטות השיפוטיות הטובות ביותר בכל התיקים. במובן הזה אני חושבת שיש דמיון מסוים בין לרדד את שאלת השופט שאני תומכת בו לשאלת האידיאולוגיה השיפוטית שלו לבין פוליטיקת הזהויות. אני מסכימה שאידיאולוגיה ופוליטיקת זהויות הם ממש לא אותו דבר אבל יש להם מכונה משותף במקרה של הוויכוח הנוכחי. ברגע שאני מרדדת את השאלה המאוד מורכבת של מה זה שופט או שופטת טובים לשאלה של איך הוא יפסוק בתיק הספציפי שמעניין אותי אבל אני נותנת לו סמכות לפסוק בכל יתר השופטים גם כאלה שלא מעניינים אותי אני נמצאת במצב שבו אני מעמידה את כל המהות של התפקיד השיפוטי על מאפיין מסוים בזהות של אותו שופט ולצערי יש לנו היום שופטים אה, בבית משפט עליון שמונו בדרך הזאת אני חושבת שזה לא משרת לא אותם ולא את בית המשפט העליון והשאלות האלה צריכות כל הזמן להביא בחשבון שהדמות של שופט והמשימה שיש לו היא משימה עגולה ומורכבת ולא לרדד אותו אך ורק למימד אחד. שתי דקות? דקה על סביבת העבודה של השופטים. תראו משהו מאוד מעניין אנחנו מדברים על אידיאולוגיה נכון? אז במחקר השוואתי שנעשה לפני כמה שנים בידי פרופסור קרן ויינשל, אודי, אודי סומר ו... יעקב ריטוב מהאוניברסיטה העברית ומאוניברסיטת תל אביב נבדקו חמישה בתי משפט עליונים במדינות שונות בעולם בשאלה של האידיאולוגיה של ההחלטות שלהם ואפשר למדוד הטיה אידיאולוגית בכל מיני צורות מה שהשופטים מה שהחוקרים עשו זה יסתכלו לראות כמה השופטים באופן עקבי פוסקים לטובת צד מוגדר במפה הפוליטית בתיקים שבהם בעצם הצדדים הפוליטיים מזוהים והמטרות האידיאולוגיות מזוהות הם קידדו uh, את ההחלטות האלה uh, ומצאו, אני לא אדבר על מה שקורה במקומות אחרים, אולי אחר כך אם יהיה זמן, אני רוצה לדבר על ישראל. השופט... החוקרים מצאו שני ממצאים מאוד שונים ביחס לישראל. ממצא אחד זה מה קורה בהרכבים קטנים, הרכבי טלטא, הרכבים של שלושה. ממצא שני זה מה קורה בהרכבים מורחבים. ההרכבים הרוחבים היו הרבה יותר מוקצים ומוטים אידיאולוגית ומוקצנים אידיאולוגית מאשר ההרכבים הקטנים. ככל שהרחיבו את הרכב כך קיבלו פסק דין יותר אידיאולוגי. עכשיו ההחלטה הזאת נעשתה לפני המינויים של השרה שקד ולפני המינויים הנוכחיים ויכול להיות שהיינו מקבלים תוצאות שונות היום. דבר אחד אני מאוד מסכימה עם שוקי אבל אני חושבת שאני מסכימה אותו לכיוון קצת אחר. אני חושבת שהעובדה שהיום אדם מגיע לבית המשפט העליון ואם התיק שלו נופל על שלושה שופטים מסוימים התוצאה כנראה תהיה א', ואם התיק נופל על שלושה שופטים אחרים התוצאה כנראה תהיה ב', זה מצב מאוד מטריד, לא משנה מה אתם חושבים על, שופ... על קבוצה א', על קבוצה ב'. אף אחד מאיתנו לא רוצה מצב כזה בבית המשפט העליון. ולכן יכול להיות שהגענו למצב שבית המשפט העליון שלנו הוא מספיק מגוון ומשקף בשביל שאנחנו צריכים לעבור להרכבים הרבה יותר גדולים, בשביל למנוע מצב של החלטות שהן 180 מעלות אך ורק בגלל הזהות הרנדומלית של ההרכב שעליו נפלנו. כן עובד? תודה רבה. כעת נעבור לשלב הסיכום. כל צד ייתן סיכום של שלוש דקות. אין חובה לרכז את כל הטיעונים שלכם, המטרה היא באמת להשאיר את הרושם האחרון. השורה התחתונה שאיתו תרצו שהקהל יצא. אז דוקטור שוקי שגב, לרשותך שלוש דקות, בבקשה. כן. טוב, אבל אני כל לא כך רוצה להגיב לכל מיני דברים, כלומר, קודם כל האנשים הפשוטים, אני חושב שהאנשים הפשוטים, היה להם מקום בבית משפט של שנות החמישים, של שנות השישים, תסתכלו, תקראו את הפסיקה, תסתכלו על מה התעסקה, תסתכלו על, מי מת, על, על, על במה הפסיקה מתעסקת היום, מי האנשים שלא מקבלים את יומם בבית המשפט העליון היום מי האנשים שאתם ראיתם בטלוויזיה ושידרו את השידורים שלהם? אלה היו כמעט חלק ניכר מהם עותרים ציבוריים. אם אתה לא עותר ציבורי, הסיכוי שלך היום בבית המשפט העליון הוא לא גבוה כדי לקבל התייחסות רצינית. עוד פעם, מחקרים, אתם יודעים שבעניין הזה של סטטיסטיקות אפשר לעשות ולהראות את המומחית לסטטיסטיקות, אני לא אדבר על סטטיסטיקות, אני אדבר על התיאוריה השיפוטית, והתיאוריה השיפוטית היום זה שבעצם אם אתה עותר ציבורי, זה, זה בית המשפט הוא בית המשפט שלך, ולעומת זאת אם אתה העותר הקטן, רוב הסיכויים ש, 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 שגם, שגם תידחה וגם uh, תקבל איזה uh, uh, הוצאות uh, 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 משפט uh, גדולות דבר לגבי ארצות הברית, בגבי ארצות הברית כן חלו שינויים לכל, לאורך השנים בהליכי המינוי, לא במובן במבנה המרכזי אלא בעניין של השימועים הפומביים ומי שמתעניין גם כתבתי על זה מאמר, בשנות החמישים זה התחיל עם ברנדייס ואחרי זה התגבר בשנות החמישים והשישים שימועים פומביים, והוא לא, המערכת עצם היא, היא, היא לא פשוטה ו אבל צריך לזכור שלמשל נצטט את גורסיץ' השמאל בארצות הברית התאהב בבתי המשפט כדי לקדם את האג'נדה שלו ומה שאנחנו מקבלים היום זה בעצם את התוצאה של זה עכשיו העניין הוא שהשופטים השמרנים זה הנקודה האחרונה זה לא סתם שאנחנו רוצים שופטים שמרנים שופטים שמרנים עושים מאמץ כדי שפוליטיקה תישאר בחוץ הם בודקים זכות עמידה הם בודקים אי שפיטות הם... כל הדברים האלה הם עושים את זה כדי להפריד בין פוליטיקה למשפט. לא תמיד זה אפשרי, אנחנו יודעים את זה. אבל כאנחנו מוותרים מראש על לבחור שופטים על פי אידיאולוגיה שלהם, ומאפשרים בעצם לבית המשפט העליון להמשיך ולקבוע איזה אידיאולוגיה נכנסת בדלת, אז יש לנו כאן בעיה. בעיה שבית משפט הפך להיות משהו אחר, הוא פחות בית משפט, הוא יותר דומה לכנסת. תודה רבה פרופסור נטע ברק-הורן, לרשותך שלוש דקות בבקשה. טוב, אז לסיכום אני רוצה בעצם אה, שננסה לחזור ולגזור את המטרות שלנו אה, ממה שאנחנו רוצים להשיג. אני חושבת שהדבר הכי חשוב לי שתצאו איתו מכאן היום אה, זה שהשאלה איזה שופטים אנחנו רוצים היא לא שאלה חד-מימדית, היא שאלה רב-מימדית והשאלה הזאת היא לא יכולה להיחתך אך ורק לפי האידיאולוגיה של השופטים בסוגיה מסוימת שעל הפרק חשובה ככל שתהא. אם אנחנו רוצים להוריד ממדים וכאן אני עוברת לדבר על פתרונות שאני חושבת שאנחנו צריכים לשקול ולא, וכשאני אומרת פתרונות שאני חושבת שאנחנו צריכים לשקול אלה לא פתרונות שאני בהכרח מאמצת או תומכת בהם היום אלא הם פתרונות שאני חושבת שצריך להעמיד אותם למחקר מהסוג של המחקרים שתיארתי בפניכם אז למשל אם אנחנו רוצים להוריד ממדים ונראה לנו שיש מטרות שונות שאנחנו רוצים להשיג מהחלטות חוקתיות לעומת החלטות שיפוטיות רגילות אז אולי אנחנו צריכים לשקול ברצינות להקים בית משפט לחוקה, כן? זאת דרך להוריד ממדים ולהפוך את השאלה של מהי הצלחה שיפוטית לשאלה שהיא אולי ניתנת יותר להפרדה, הכלה והתמודדות. דבר נוסף שאנחנו יכולים לעשות אם אנחנו רוצים כבר בתוך בית המשפט העליון שלנו היום להגיע למצב שהופך את בית המשפט לאולי יותר מרוסן, אולי יותר משקף, תלוי איך אתם מסתכלים על הדברים, אבל אני מאוד חוששת מהמצב שהגענו אליו של הרכבי שלושה שמחליטים החלטות שונות דרסטיות אחד מהשני, וזה נראה לי משהו שאף עותר במדינת ישראל לא צריך לעמוד בפניו, אולי אנחנו צריכים להחליט שבית משפט עליון לא יוכל לדון בתיקים חוקתיים אלא בהרכב מורחב Uh, ויש גם הצעות כאלה על סדר היום, למשל, הרכב של תשעה שופטים שיהיה דרוש אולי לביטול של חוק uh, ורק שני שליש, uh, הסכמה, באמת יובילו לביטול של חוק בצורה כזאת שלא נראה הרכבים של חמש מול ארבע למשל שנופלים על חודו של קול. אלה הכל אפשרויות שנמצאות על השולחן ואנחנו יכולים לשקול. אבל אני רוצה לאתגר אתכם קצת ולא לקחת באפשרויות האלו, בעמדות האלו איזושהי החלטה אוטומטית שנראית לכם נכונה מכיוון שהאפשרות הזאת נראית לכם אינטואיטיבית שתוביל אתכם למקום טוב. אנחנו למדנו בעשרות שנים של מחקר אמפירי שהאינטואיציות האנושיות הן לפעמים צודקות ולפעמים יורות בכיוונים השני, המנוגדים והרבה פעמים מה שאנחנו חושבים שיוביל אותנו לתוצאה טובה לאו דווקא מוביל אותנו לתוצאה טובה. אין דרך אחרת חוץ מהדרך הקשה של לנסות ולעשות את העבודה הכי רצינית ולבדוק מה באמת קורה תוך הגדרה של מדדים ובדיקה של תוצאות, ולצערי גם הוויכוח הזה לא פתור מהמתודולוגיה הזאת. תודה רבה לדוברים שלנו. כעת נעבור לשלב השאלות מהקהל, על ידי המידע אל מול המיקרופון שעכשיו אנחנו מסתדרים פה לפניכם. אני מזכיר שניתן להפנות שאלה אחת לכל אחד מהדוברים, או כמובן לשניהם. אני מזכיר שלכל צעד מוקצות שתי דקות למענה לכל שאלה. למענה לכל שאלה. אבקש מהקהל לנסות לנסח את השאלה בקצרה כדי לאפשר לכמה שיותר אנשים להשתתף. בבקשה, אם יש מישהו אז כבר מוזמנים להיעמד אל מול המיקרופון שתי הערות קצרות, האחת היא לגבי השופטים והאיכויות, יש הבדל גדול בין כישורים של שופט בהערכאה ראשונה לשופט בהערכאת ערעור, בשעתו אני הצעתי תזכיר של שיטות בחירה של ועדות שונות לבחירה למחוזי ולשלום, ויש שופטים שהם מצוינים בהערכאה ראשונה ובעייתיים בהערכאה שנייה ולהפך הערה שנייה זה מה שקורה בקונטיננט ביחס להגבלות של הבתי משפט חוקתיים וזה תקופת כהונה קצובה זאת אומרת על ידי שכך שיש נניח אפשר לשבת בבית משפט לענייני חוקה עד עשר שנים או עשר שנים זה מאפשר גיוון ותחלופה בצורה שונה לחלוטין תודה תודה רבה לך עכשיו נעבור לשאלות מהקהל אתה יותר ממוזמן להתחיל אז יש לי שאלה לפרופסור כהן, אז שמי יובל מאוניברסיטת תל אביב, שנה ג' בתואר ראשון, ויש לי שאלה לפרופסור קורן נחשפנו לאחרונה לחלק מההליך מאחורי המינוי של השופטים, מה שנקרא בית ספר לשופטים, השאלה של מזג שיפוטי, האם את חושבת ש... בית הספר הזה בהחלט יכול לתרום למצ... ל... למצוא אנשים עם מזג שיפוטי או שזה רק דרך לשכפל אה, את אותם שופטים שגם ככה היו מגיעים אה, מקשרים אחרים אה, ושאלה אחרת לגבי אה, גיוון עדתי ולגבי אה, מאפיינים אה, של המקור של השופטים אם את חושבת שצריך אה, למסד את זה בתוך שיטת המינוי טוב אני אתחיל בשאלה השנייה ואני חושבת שההבחנה שפרופסור פרידמן דיבר עליה ביחס לערכאות שונות אולי היא יכולה להיות נכונה גם כאן כל עוד שבית המשפט העליון נשאר בגודל הנוכחי אני חושבת שמדובר בכמות שופטים קטנה מדי בשביל ליישם עליה קטגוריות או מכסות חותכות של זהויות מסוימות ואני חושבת uh, שהדבר שהכי היינו רוצים שינחה ללא הגבלה את uh, המינוי של שופטים לבית המשפט העליון שוב במתכונת הנוכחית שלו זה האיכות uh, של ההצלחה uh, איכות ההחלטות השיפוטיות ההצלחה השיפוטית ששוב אני חושבת שהיום אין לנו שום מושג לגבי מה אנחנו דורשים מהם וכדאי שזה דבר זה יהיה מוגדר בצורה טובה יותר בטח לא במילים כלליות של שיעור קומה שיפוטי או משהו מהסגנון הזה אבל אני לא הייתי שמה מגבלות חותכות של קבוצות מסוימות. אני חושבת שמקבלי ההחלטות היום מנסים להגיע לגיוון גדול יותר, כזה או אחר, בקטגוריות מסוימות, ואולי לא בקטגוריות אחרות, ואני הייתי שמחה במידה מסוימת אם לא היינו צריכים לנהל את הדיון הזה בכלל, אבל אנחנו עדיין צריכים לנהל אותו במובנים מסוימים. ביחס לבית ספר לשופטים, אני, אני מסכימה עם, עם שוקי שאנחנו לא יודעים מספיק על הדרך שבה מתמנים שופטים היום, על הפרוצדורות, על הקשר בין התוצאות שלהם במחנה השפיטה לבין מה שמגיע בפני הוועדה, על למה שופטים מסוימים לא מתמנים למרות שהם עברו את כל המיונים במשך הרבה סבבים וזה היה רצוי מאוד שתהיה יותר שקיפות בעניין הזה, ואגב אני חושבת ששקיפות היא לא פונקציה של שימוע ציבורי, כלומר שימוע ציבורי זה טלוויזיה, שקיפות זה מסמכים אה, שיכולים להיות מבוקרים אה, על ידי גופים אה, רציניים, על ידי אקדמיה, על ידי משפטנים אחרים, אין הלימה של אחד לאחד בין הדברים האלה. אה, אבל תראה ביחס לשאלה של מה מיונים עושים ועד כמה הם יכולים אה, לנבא יש, אה, יש דעות שונות ובלי לדעת יותר טוב מה בדיוק קורה בבית הספר לשופטים? לדעתי קשה לתת על זה תשובה מושכלת. מזכיר שאם לא <תוכל> צריך גם לענות אתה יותר ממוזמן. כן, רק שתשימו לב שבית ספר לשופטים לא קשור לבית המשפט העליון, כן? מי שמתמנה לבית המשפט העליון יש לו פטור מהדבר מה הזה. יש בעיה גם בכלל עם בית ספר לשופטים שהוא בכלל פועל לא מכוח חוק. זאת אומרת, השופט... זה עוד פעם אנחנו נתקלים במצב שבית המשפט לא מכיל על עצמו את אותם סטנדרטים שהוא מכיל על כולם. איך זה, בכלל השימועים האלה, שימועים ששר המשפטים אה, החליט עליהם עם אה, נשיאת העליון, זה בוודאי שזה לא הולך לשפר, כי זה קודם כל, זה, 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 זה הרי, אה, אני לא רוצה לתקוף את זה עוד לפני שזה קרה, אבל כמו שהם, מה שהם כרגע מתכננים, אז זה הולך להיות אה, סיבוב הופעות של אה, מסיבת עיתונאים ולא יותר מזה. זה לא הולך להיות שימוע רציני. תחשבו היו עשרים מועמדים בערך כל אחד קיבל בפני הוועדה חצי שעה או ארבעים וחמש דקות לפי הפרסומים ולפי מה שאומרים אז זה לא רציני הרי אין שום דבר שאפשר לעשות בארבעים וחמש דקות מול בשימוע פומבי שאפשר להגיד שהוא יהיה רציני אז בכל הדברים האלה ברור שצריך לעשות עבודה קשה ועבודה מסודרת וצריך לחשוב על הדברים אבל העניין הוא שאני אגיד משהו אל תקנו את זה שאפשר לתקן משהו אחר ואת זה לא לתקן ויהיה בסדר. בלי שיטת לתקן את שיטת מינוי השופטים אני בעד לתקן הרבה דברים אבל אם לא מתקנים את שיטת מינוי השופטים אני תסתכלו גם אחד המאמרים שהסברתי את זה גם כן אין שום דרך להביא מהפכת נגד שמרנית אין שום דרך להביא את זה למה? כי יש לנו את הנשיא אנחנו כבר יודעים קדימה 15 שנים 20 שנים כמעט 20 שנים קדימה מי הולך להיות נשיא מתי ומה שיקרה זה שפשוט מאוד יש לרוב הליברלי בשילוב עם נשיא יש דרך להמשיך את אותה אידיאולוגיה מעכשיו 15 שנים קדימה אז אין שום, בלי שינוי של שיטת המינוי שום דבר אחר לא יעזור זה לא משנה שנשב בחמישה עשר הרכב מלא כשעשרה או שנים עשר וחצי או 11 וחצי, תלוי איך אתה מודד את זה, 11 וחצי שופטים הם ליברליים או פרוגרסיביים ויש לנו שלושה וחצי שופטים שמרנים וגם זה שמרנים לייט, כן? אין לנו אף אחד שהוא סקליה בצורה מובהקת וזה מה שאנחנו, אני חושב ש, שאנחנו רוצים, יש כאן יותר מחצי מה, מהמשפטנים okay. ת, תראי, עוד פעם, אני לא יודע אם הוא... לא אמרתי על שטיין, שטיין המומחיות שלו היא מומחיות במשפט פרטי ואני חושב שגם את מסכימה איתי שלרוב כל אדם הוא חי במקום שהוא אה, גדל בו והבית שלו ו, אה, אז, אה, וגם השופט שטיין אני התייחסתי לזה שהוא מונה בגיל וזה היה חלק מהדיל הוא מונה בגיל שישים ושתיים עד גיל שבעים היכולת שלו להשפיע על הכיוון הוא, הוא לא, של בית המשפט הוא לא גדול תודה רבה, אני רק מזכיר כמו שציינו קודם, תציגו את עצמכם לפני השאלה, תודה. שלום, קוראים לי דוד, סטודנט שנה ב' למשפטים בעברית, אני אשמח להפנות את השאלה שלי לפרופסור קורן, אז אם הבנתי נכון, כשמדברים על שינוי שיטת מינוי שופטים זה בגלל שיש לנו בעיה בתוצאות של שופטים שמונו, וכשפרופסור, כשדוקטור שגב הציג את הנושא הזה של שימוע, הוא התכוון לומר שהשימוע הזה יכול להביא יותר שופטים שמרנים לבית משפט כמו שהוא הציג בסטטיסטיקות של אמון הציבור של חסר לדעת הציבור הימני השמרני חסר שופטים שמייצגים את הזרם השמרני וכאן אני שואל שתי שאלות שאלה ראשונה כשאת מדברת על רידוד השיח ועל זה שאנחנו לא מתייחסים למהות האיכות של השופט שזה דברים שלדעתי לא תלויים במחלוקת כל הצדדים רוצים את השופטים האיכותיים ביותר האם את מתכוונת שחסר איכויות של שופט בצד השמרני? זאת אומרת שאם נחפש את השופטים השמרנים לא נמצא מספיק שופטים איכותיים. ושניים כשאת מדברת על המצוקה של האחד שנמצא מול שלושה שופטים ואת אומרת בואו בוא נרחיב את השיפוט נגיד לתשעה שופטים להרכב מורחב הרי במחקר שהצגת אמרת שכשיש הרכב מורכב, מורכב הרכב מורחב אז הדעות מקצינות ודווקא הפערים בולטים יותר ואז גם המיעוט של השופטים השמרנים שכן איכשהו הגיעו לעמדה בעליון יכולים עוד יותר להיבלע כך שהדבר הזה עלול להרחיב את המצוקה של העדר שופטים שמרנים. תודה. מעולה, שאלות מצוינות. אז קודם כל ממש לא התכוונתי להגיד שאני לא... הדברים שלי לא כוונו לצד אחד של המתרס הפוליטי או צד השני. ממש לא התכוונתי להגיד שיש לנו מחסור באיכויות שיפוטיות בצד מסוים או בצד אחר. אני חושבת אבל שקד, לא, מאז ששקד מונתה, ואני נותנת לה הרבה קרדיט על זה, אני חושבת שיש לנו בית משפט עליון יותר מגוון, אבל אני חושבת שזה לא פותר אותנו מלהבין מה היו התוצאות של הדבר הזה. אני חושבת שאף אחד כאן לא יודע להגיד מה היו התוצאות של הדבר הזה, כולל אותי, כי בשביל זה צריך לעשות מחקר. והגיוון של בית המשפט מאז שקד הוביל לכך שיש לנו היום יותר הרכבים שפעם לא היו כן, יותר היתכנות של הרכבים שיהיו מונוליטיים לצד מסוים ואני חושבת שהדבר הזה מטריד והוא לא היה קיים בתקופה שהאורחים של המחקר עשו את המחקר ולכן גם אמרתי שאני חושבת שיש לנו כאן טרייד אוף קשוח אוקיי? יש לנו כאן טרייד אוף לא פשוט ואנחנו צריכים לנסות ולהבין אותו עד הסוף לפני שאנחנו מקבלים החלטה האם אנחנו רוצים כן, בעידן שבו גם ככה כנראה שבית המשפט העליון שלנו כבר הרבה יותר מגוון ולכן גם יש בו סיכוי לקיטוב אידיאולוגי ממילא יותר גדול, איך נכון שבית המשפט העליון הזה יקבל החלטות בתקופה שלפני ששקד מונתה ועשתה לדעתי שינוי משמעותי בבית המשפט העליון בית המשפט היה יותר יותר אחיד ולכן העקבים המורחבים הם אלה שהביאו בחשבון את הקולות היותר לא שגרתיים בתוכו שהיו בדרך כלל באותה תקופה קולות שלא זרמו עם הכיוונים של נשיא בית המשפט העליון באותה תקופה אהרן ברק זה רוב הדאטה של אותו, של אותו אה, מחקר ומה שראינו זה שהרכבים הקטנים יותר היו הרכבים הפחות פחות קיצוני אידיאולוגית אבל מאוד יכול להיות שהתוצאות היו שונות אם היינו עושים את זה עכשיו והאתגר שלנו לפיכך בניהול סביבות החלטה ובהחלטה של איך נכון שבית המשפט העליון יקבל את ההחלטות הוא יהיה שונה לגמרי ואני חושבת שיש מאתר מאוד מאוד גדול של שופטים מצוינים בפוטנציה בכל אידיאולוגיה שאתה לא תבחר אבל החשש הוא שאם כל מה שאתה מסתכל עליו זה אידיאולוגיה וזה מה שמכניס מה שגורם להחלטה האם אתה ממנה שופט או לא אז אתה תפספס את השופט שהוא ממש מעולה בכל יתר הרמות כי זה אולי בגוון האידיאולוגי שלו הוא לא בדיוק מה שהשר הממנה עכשיו רוצה אבל הוא כן יכול להשתייך לאותו מחנה אידיאולוגי בדיוק הנושא, הנושא של הרידוד האידיאולוגי הוא העניין המרכזי כאן ולא השאלה של האם אין שאלה לדעתי שיש מועמדים מצוינים בכל המחנות ת, ת יותר רק נקודה אחת כשאת אומרת רידוד אידיאולוגי לבוא ולמפות אידיאולוגיה של מועמד לשיפוט זה דבר מאוד מורכב זה דבר מאוד מאוד לא פשוט כתבנו אריאל בנדור ואני כתבנו מאמר לגבי איך שופטים השמרנים איך השופטים השמרנים מתייחסים לבתי משפט מדינתיים עליונים כשהם מגיעים אליהם ויש הבדל מאוד גדול בין השופטים המובהקים לשופטים הפחות מובהקים לבין רוברטס למפות וזה גם הבדל בין סוגיות שונות כמו בסוגיות של נניח משפט דת ומדינה הפרדה דת ומדינה חופש הביטוי התיקון ה-14 של הגנה שווה בפני החוק אני אומר אידיאולוגיה זה לא רידוד אתם חושבים אולי שלדת אידיא... למפות שופט מבחינה אידיאולוגית זה דבר קל זה דבר מאוד מורכב וזה דבר שהרבה פעמים אתה מגלה שאתה ש... ש... לא ממנה פה איזשהו רובוט אתה ממנה פה בן אדם שהוא מאוד מורכב, שניסיון החיים משפיע עליו, ולכן עוד פעם להגיד שזה רידוד, זה ממש לא רידוד, זה, זה מה שזה, זה הבן אדם. עכשיו לפעמים גם, אתם יודעים, גם לפעמים אנשים גם, אה, אתה חושב שהם הולכים לכיוון מסוים, ואחרי זה לוקחים לכיוון אחר, זה גם כן נכון, אבל בסופו של דבר האידיאולוגיה היא שולטת בשופטים, כלומר השופטים הם מונחי אידיאולוגיה בבקשה צהריים טובים אני דניאל ברלין מאוניברסיטת תל אביב השאלה שלי היא בהשראת פרופסור ברק קורן אבל היא מופנית נשלחם קריטריונים לבחירת שופטים רעיון מאוד מאוד טוב מכאן צעד קדימה צריך ליישם אותו השאלה שלי היא בצורה כללית היא באיזה תרחיש זה בעצם ישים בכלל לאור שיטת הפרשנות השיפוטית שלנו הדבורקיניאנית ברקית אפשר לקרוא לזה ככה קוראים שתי דברים אחד השופט כמו שפרידמן אמר הוא סמי מחוקק שזה התרחיש בין סולם הצרכים כזה של מאסלו גרסה שיפוטית לא מעניין אנשים מה קורה לסכסוך העסקי הקטן ההוא או לסכסוך הגירושי ההוא העניין החוקתי של הבחירות, הדברים הגדולים שעושים באז, נגזר עליהם לתפוס את השיח הציבורי כי זה מה שמדאיג אנשים, זה האופי שלהם. דבר שני הוא, איך נקרא קריטריונים אם לאור השיטה יש עקרונות על חוקתיים שמערפים באתר, שמעל החוק, הם מעל החוקה, וכאמור כמו שגם דבורקין אומר וגם כמו שברק אומר השופטים הם אלה שהכי מודעים אליהם והכי מכירים אותם איך נקבע קריטריונים אם אלו לכאורה קריטריונים אז אני חושבת שזה בעיה מאוד גדולה למי שטוען שהכל פוליטי להצביע על איזושהי אלטרנטיבה כי פשוט אפשר לזרוק את זה החוצה אז קודם כל אני חושבת שלאזרח הקטן דווקא כן אכפת מהסכסוך של האזרח הקטן וגם אני רוצה שתשימו לב לסוגיה שהרבה פעמים חומקת מהדיון כל פעם שמדברים על מדדי אמון הציבור שהשאלות בסקרים מנוסחות בדרך כלל או לפחות בחלק מאוד גדול מהסקרים הן לא מוסבות על בית המשפט העליון או על בגץ הן מוסבות על בתי המשפט ומערכת המשפט וכאמפריציסטית אני רוצה להניח בפניכם את העובדה הפשוטה זאת אפילו לא טענה שאין לנו איך לדעת האם מי שענה על השאלה התכוון לבית המשפט העליון, הוא התכוון לשכן שלו שהפסיד עכשיו וסיפר לו איך השופט נרדם באולם, או איך הקלדנית זייפה את הפרוטוקול, או איך היה נראה שיש שם איזשהו נפוטיזם. אנחנו לא יכולים לדעת. אני לא אומרת שזה בהכרח לצד אחד או לצד שני. אנחנו פשוט לא יודעים מה מדד אמון הציבור בבית המשפט אומר לנו היום, כי השאלות ברובן לא מאפשרות לנו את הדיפרנציאציה הזאת. ולכן אני הייתי נזהרת מלהגיד שכל מה שאכפת לאנשים זה מה בגץ פוסק. אני גם חושבת, אם אני כבר אכניס עוד מימד של פסיכולוגיה אנושית, שרובנו אכפת לנו יותר מהסוגיות שבהם בגץ פוסק נגד מה שאנחנו חושבים, ופחות רואים את המקרים שבהם בגץ פוסק לטובתנו, אוקיי, okay? uh, so to speak. Uh, וזה גם פונקציה אנושית מאוד פשוטה, כן, שאכפת לנו מהפסדים יותר ממה שאכפת לנו מניצחונות. כאן מר נדברסקי נמצא מאוד מאוד מובהק ומאוד מתוקף לאורך עשרות שנים מה שאומר שגם ביחס לשאלה מה הפרמטרים שקובעים את אמון הציבור צריך לזכור שאמון הציבור הוא לא איזושהי פונקציה רציונלית שנקבעת לפי באמת מה שקורה והמשקל שהיינו חושבים שנכון לייחס לו בחיים האמיתיים בצורה מובהקת ולכן אני לא דיברתי על אמון הציבור בתור הפרמטר שצריך לקבוע מה אנחנו רוצים מהשופטים שלנו זה חשוב, זה מאוד חשוב, אבל השאלה מהי הצלחה בתפקיד השיפוט היא הצלחה שהיא לא יכולה להיות רק או בעיקר פונקציה של מה הצדדים חושבים על בית המשפט או הציבור כולו. אני כן חושבת שאפשר לחשוב על מדדים אובייקטיביים ואני חושבת שחלק מהמדדים האובייקטיביים האלו קשורים ביעילות של שופטים, הם קשורים אה, ב, אה, ב, במהירות ובתכליתיות שבה הם פותרים סכסוכים אני חושבת שאפשר גם לאמץ מדדים שמסתכלים על ניטרליות. חוקרים באקדמיה מנסים לעשות את זה כבר הרבה מאוד שנים ויש מדדים מוסכמים, נכון שיש הרבה גוונים לאידיאולוגיה, אבל יש מדדים מוסכמים לבדוק הטיה אידיאולוגית, זה לא כל כך מסובך. אם מגיעים אלי תיקים משני קצוות המתרס הפוליטי והאידיאולוגי ואני רואה ששופטים באופן עקבי פוסקים לטובת צד אחד או שיש להם פסיקות גם לכיוון הצד הזה וגם לכיוון הצד השני, אני יכולה ללמוד משהו על הניטרליות שלהם הבעיה במינויים לבית המשפט העליון היא אחרת והיא שהיום רוב המקרים שאנחנו לא יכולים לחזות את התפקוד של שופטים אה, בעליון לפי התפקוד שלהם במחוזי כי היום הבג"צים נידונים רק בעליון אה, אבל יש גם אה, יש גם, אה, יש גם אה, מחשבות להוריד בג"צים למטה בין היתר בשביל להתמודד עם העומס השיפוטי דבר שאני באופן אישי תומכת בו ויכול uh, להיות שהדברים האלו יוכלו לעזור לנו לחשוף גם קצת יותר טוב את הניטרליות השיפוטית. אז שוב אפשר לדבר על זה המון, זה, אנחנו כאן בדיון קצר, אבל במחקר יש מחקר uh, עשרות מאות מחקרים על קבלת החלטות שיפוטית שמתעסקות בדיוק בשאלות האלה, וכן יש מדדים, uh, ואנחנו רק צריכים uh, לחשוב ולראות מה מהם נכונים לישראל של היום ולמטרות ששופט או שופטת בישראל צריכים להשיג בכל בית משפט שבהם הם ממונים. בבקשה. שלום רב, שמי אורן חסיד, אני סטודנט שנה ב' בבר אילן. בהשכלתי הקודמת מהנדס בוגר אוניברסיטת תל אביב, ועבדתי בשירות הציבורי. משרד הבריאות ואחד מארגוני הבריאות. שאלה שלי היא כזאת, הייתי שמח לשמוע מכם פרופסור נטע ציינה פה שרוב הנושאים בבג"ץ הם אזרחיים יחד עם זאת מה שמרגיש שכל תשומת הלב היא סביב הנושאים הכזה פוליטיים או לאומיים מה רע במינויים פוליטיים? למה אנחנו כל כך מפחדים מזה? כשבארצות הברית שופט עושה קמפיין אני אלחם בתאונות הפגע וברח תבחרו בי או נשיא ממנה שופטים מה גם שזה לא שזה מנותק הוא פוליטי אז אני אמנה אותו אפשר לקבוע תנאים ברורים, השכלה כך וכך, הוא חושב כך וכך, זה מתאים לי וכמובן הוא יפסוק לפי התקדימים וכל מה שאנחנו אה, מכירים. דבר נוסף הנושא של הגבלת כהונה אה, פרופסור פרידמן אמנם אה, ציין את זה אני יכול להעיד שיש פה שני חברים בקבוצה שקיבלו ממני אסמסים בנושא הזה במהלך הדיון מה לגבי הפתרון הזה לא רק לעניין שופטי בגץ לעניין כל הפקידות, הרי תואר פה מצב שפרופסור פרידמן סיפר שהפקידות בעצם מנהלת את האג'נדה, אני ראיתי את זה, הייתי בשירות הציבורי קרוב לארבע שנים, זה ממש בולט, מה לגבי הגבלת כהונות, ואני חושב שהדברים תלויים אחד בשני, אין מינוי שופטי בגץ, בן אדם שמתמנה, לא בהכרח צריך להיות ממונה לדעתי ל-20 שנים קדימה או 30 שנים, עושים ארבע שבע שנים משהו, אחרי זה מוצאים משהו אחר לעשות, מרעננים את המערכת אז הבסיס של השאלה שלי מה רע במינויים פוליטיים? למה בשם השקיפות, הרי אנחנו רוצים שקיפות, לפחות כלפי חוץ כולנו אומרים את זה. אז בוא נגיד זה הצביע למרץ, זה הצביע לליכוד וזה הצביע לדאעש, אני רוצה למנות אותו. הכל על השולחן. בבקשה. טוב, הבעיה במינויים פוליטיים היא שכל אימת שאנחנו ממנים לתפקיד שהתפקיד הוא תפקיד מקצועי אנחנו היינו רוצים שאנשים יתמנו לתפקיד משיקולים מקצועיים. עכשיו כל עוד שאין לנו בית משפט לענייני חוקה שבו המרכיב של השיקול הפוליטי בוודאי יהיה גדול יותר מכוח הספירה שבה השופטים עוסקים כל עוד שבית המשפט העליון שלנו רוב מה שהוא עושה, תזכור את המספרים שאמרתי מקודם, כן? הבג"צים מהווים רבע ופחות מזה ממה שבית המשפט העליון עושה ואנחנו ממנים שופטים לבית המשפט העליון לא לבית משפט לענייני חוקה ואנחנו ממנים בהם להכריע גם בערעורים פליליים, וגם בערעורים אזרחיים, וגם בערעורים מנהלים, וגם בבג"צים, וגם בכל מיני בקשות שונות שמגיעות תוך כדי הליך פלילי או אזרחי, דברים שבינם לבין הפוליטיקה אין כלום. כל עוד שזה בית המשפט העליון שלנו, למנות על בסיס של שיקולים פוליטיים, הא ותו לא, למשרה הזו שהיא משרה שדורשת ידע ומיומנות ובקיאות וכל מיני דברים כאלה זה לא מה לא ה לא זו תהיה טעות זה לא ה הוא מקצועי לא סומרים הוא מצביע לכך אז וכך אז הנטייה הנטייה של, אין, של לא, מינויים לא הנטייה של מינויים פוליטיים כן שבא, שמינויים שהם לא מתיימרים להיות מינויים מקצועיים שיש להם תנאי סף אבל בסופו של דבר המינוי מוני פוליטי הוא להיות מינויים פוליטיים ולכן כלומר גם בשירות המדינה יש משרות אמון שהן משרות פוליטיות ויש את המשרות הפקידותיות עכשיו אפשר להגיד המינון של הדברים האלו צריך להיות שונה וצריך לעשות יותר מינויים פוליטיים או פחות מינויים פוליטיים אני בטוחה שאתה תשמח לדעת שמחקרים גם קושרים בשירות המדינה מינויים פוליטיים לשחיתות גדולה יותר בחלוקת התקציבים בסוף גם בשירות המדינה, וזה לא משנה אם זה מינויים פוליטיים מימין או משמאל, שני הצדדים מאוד טובים בלחלק משאבים למי שמקורב לצלחת שלהם, ואלה משאבים של כל הציבור, וגם בית המשפט העליון הוא משאב של כל הציבור. אני לא חושבת שאנחנו צריכים להיות במצב שבו גורלות של אנשים, כי זה מה שקורה בבתי המשפט, נחרצים על רקע של שיקול שהוא שיקול מרכזי אחד, שבסופו של דבר אם אתה נותן Uh, לאנשים הפוליטיים שזה תפקידם ובשביל זה הם נבחרו למנות גם את יתר המינויים בצורה הזאתי זה מה שאתה תקבל. אז עכשיו בתפקידים שהם פוליטיים מעולה בתפקידים של משרות אימון מצוין בתפקידים שבהם הדבר המרכזי שאתה רוצה מאנשים זה לפעול בצורה מקצועית ועם כמה שפחות פניות uh, להיות בצורה כמה שיותר ניטרלים זו לא דרך טובה להשיג את התוצאות שאתה רוצה לקבל כן אני אציין שמינויים פוליטיים יהיה לך בפאנל הבא אפשרות uh, להבחח לעוד כמה דעות אוקיי okay. um, okay. אז uh, האמת שגם לי יש שאלה אם um, תרשו לי כמובן uh, על פי חוק בתי המשפט משנת 2008 התחלנו תיקון חוק בתי המשפט בשנת 2008 ישנו חיוב של uh, רוב של שבעה חברי ועדה על מנת להיבחר לבית המשפט העליון uh, שמענו משניכם באופן כזה או אחר ביקורת על uh, תצורה של הוועדה הייתי שמח לדעת האם ישנה תצורה חלופית או שינוי הרכב הוועדה באופן קונקרטי שלדעתכם יש בו כדי לשפר את אופן בחירת השופטים כיום. אז אני אתחיל. אני חושב, ראשית, על בסיס ניסיון צריך להוציא את שופטי בית המשפט העליון מתוך הוועדה. זה הולך להיות כואב. אבל זה משהו שהוא הכרחי. הם ניצלו לרעה את החוק. החוק קובע שכל מועמד שנמצא, סליחה, כל חבר ועדה, ישקול בעצמו ויצביע על המועמדים על פי מיטב שיקול דעתו. באופן פלא, נס, הם תמיד מגיעים, כשכולם מסכימים על אותו, על אותם מועמדים ועל אותו דיל אני חושב שזה לא ראוי בית המשפט העליון נתחיל מהנקודה האחרונה שאמרת זה משאב ציבורי בית המשפט העליון הוא של כולנו הוא לא של מישהו הוא לא שלהם הוא של כולנו ולכן הם לא יכולים לקבוע או לתת וטו קודם כל פעם זה היה עד 2008 זה באמת היה הם די קבוע אבל מ-2008 יש להם וטו אבל לא הם לא יכולים לה שיהיה להם וטו והנקודה היא שבסופו של דבר ראשון זה צריך אה, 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 לבטל אותו ששופטי בית המשפט העליון מכיוון שהם החליטו שהם יש להם את היכולת לקבוע מי ייכנס בדלת הם יצרו חברה סגורה ולמעשה אנחנו רואים שהם הצליחו למנוע הם די הצליחו למנוע מהכוחות השמרנים מהריאקציה שהיא הייתה צריכה להיות ריאקציה בריאה אני רוצה להגיד כאן שאמרת קודם כל... ודיברת על מדדים אני רק אגיד את המשהו שאולי הסטודנטים לא יודעים אבל את סיפרת על אחד המועמדים בארצות הברית ש... שהוא כן אמר איך הוא יצביע על רו ובגלל זה מדובר ברוברט בורק ולכן בין היתר סיכלו את המועמדות שלו אני רק אגיד שרוברט בורק למשל שהיה פרופסור בייל מאוד מוערך ושופט בית משפט לערעורים והצד הרפובליקני רואה את סיכול מינוי שלו, שזה סיכול מינוי yeah. של מועמד... Yeah. בסדר, yeah. לא ניכנס, yeah. בסדר, yeah. Yeah. לא ניכנס, עכשיו יכולים לדבר yeah. yeah. גם עליו, גם לזה כתבתי. Yeah. אני לא... זה, אבל yeah. הוא אמר על ברק, כדי שנבין על מדדים, הוא אמר על ברק, שהשופט ברק is probably the worst judge on the planet, אוקיי? Okay? אז איזה מדדים אפשר לעשות? איזה מדדים אפשר לעשות כש... <אף> מה שאת חושבת שהוא שופט טוב, אני חושב שזה השופט לא הכי גרוע, בסדר, זה בורק אמר. אבל <אף> שהוא <אף> לא זה, אז <אף> <הזה, אף> אני אומר, <אף> לא, אני לא אומר, אני, סע, אני, <אף> לא, <אף> אני אומר, אני דווקא הרבה דברים אני חושב שאנחנו יכולים להסכים. אני דווקא חושב גם ש, שזה, אני פשוט אני אומר, איזה מדדים אנחנו נוכל לסגור עליהם בצורה ש, שתהיה נקייה מ... יהיה לנו בעיה, אני לא אומר שלא צריך, אני, אני בעד, זה הרבה דברים שאתה רואה בדברים, הרבה דברים, נתונים אמפיריים הם כן שמים לך איזושהי פתאום ראי לדברים שלא ציפית ש, שהם יהיו, רק אני אומר שהרבה פעמים אפשר גם לה, להסביר נתונים אמפיריים גם מפתיעים בכל מיני דרכים שהם מבחינה אידיאולוגית סבירה לחלוטין, כך שלמשל את הזכרת איזשהו נתון לגבי השופטים השמרנים בהרכב צר לעומת בהרכב מורחב. אני רוצה לומר עוד פעם, יש גם, גם בדברים האלה אפשר להסביר אותם ואני לא אתן חלק מההסברים כי אולי הם לא יחמיאו לא, לא, לאיזשהו מהצדדים בדבר הזה. אבל אני אומר בסופו של דבר יש לנו איזושהי בעיה שהיא קשורה לאידיאולוגיה ואנחנו מדברים כאן על, על בית משפט ש, שלקח איזשהו סמכויות שחלק אחר מהקהילה המשפטית רואה את הסמכויות האלה כבעייתיות ולא לגיטימיות. תודה רבה. את גם מוזמנת לענות כמובן על השאלה מופנית גם אלייך. שאני אחזור את השאלה? לא, אתה לא צריך לחזור על השאלה. המבנה של הוועדה הנוכחית למינוי שופטים, אני לא חושבת שיש בו שום דבר קדוש. אם אנחנו מסתכלים על ועדות אחרות שנוסדו ברחבי העולם שמנסות להיות ועדות יחסית מריטוקרטיות למינוי שופטים אז הן מורכבות כמו שקצת קצת ציינתי מוועדות שמכילות שופטים בדימוס ועורכי דין בדרך כלל לא שופטים פעילים יכול להיות שזה כיוון מסוים שאנחנו גם יכולים לשקול אצלנו למשל אבל הם תמיד יכללו שופטים כי אנחנו צריכים להחליט על מינוי שופטים ואנחנו מקווים שהשופטים שיש לנו, לפחות חלק מהם, יודעים מה נדרש בשביל להיות שופט טוב. להגיד שאפילו על זה אנחנו לא מסכימים, נראה לי זה יהיה אפשר באותה מידה לסגור מחר את בית המשפט ולהגיד אין יותר מערכת שיפוט בישראל. כלומר, שופטים צריכים להיות חלק מההחלטה. מה יהיה המינון שלהם? מה יהיה המשקל שלהם? זאת שאלה אחרת. אני רק יכולה להגיד שיש כל מיני מודלים לדבר הזה בעולם. המודל הישראלי באמת המון שנים נחשב למודל מאוד ייחודי, שמלמדים אותו במקומות שונים בעולם, שמביא לידי איזון דברים. אני אישית חושבת שזה טוב ששופטים ימונו על דרך שכמה יותר קרובה לקונצנזוס. במובן הזה צריך להגיד שהתיקון של השר סער, זה לדעתי לא היה שר פרידמן, אלא השר סער בגלגול הקודם שלו כשר משפטים, הכניס הוציא את הווטו בעצם מידי השופטים אבל הפך אותם לחלק אה, אינהרנטי ביכולת לבנות קואליציה. כלומר לפני כן היה אפשר למנות חמש ארבע כי בוועדה יש תשעה חברים אה, ובתקופה של הנשיא ברק לשכת עורכי הדין והנשיא ברק וכל השופטים היו יחסית מיושרים אז אפשר היה לקבל החלטה לחלוטין בלי הפוליטיקאים שני הנציגים של הלשכה, שלושה נציגים של השופטים, ופשוט הרבה מאוד מהנציגים, מההחלטות על מינוי שופטים, כולל למשל ההחלטה לגבי פרופסור אה, רותי גביזון זיכרונה לברכה, אה, לא, לא, היה, לא היה שום סיי משמעותי לפוליטיקאים כי אפשר היה לקבל את ההחלטות בעצם בלעדיהם. אה, שר בדרישה שלו של רוב של שבעה מתוך תשעה, הפך את הפוליטיקאים לחלק אינהרנטי, שאי אפשר לקבל החלטות בלעדיו. אה, ובמובן הזה הוא שיפ... את היכולת להגיע להחלטות שיש בהן קונסנזוס, ולדעתי יצר גם את תרבות הדילים הנוכחית, כן? ובאופן כללי קונסנזוס זה דבר טוב, זה טוב להגיע להחלטות על דרך של קונסנזוס. אבל אני הרבה יותר מוטרדת לא מהליך ההצבעה הסופי בוועדה אלא מהעובדה שאנחנו לא יודעים מספיק על הפרוצדורה והקריטריונים והדרכים שבהם השופטים מנופים ומגיעים והחלטות בעניינם בפועל מתקבלות ולדעתי עוד לפני שמחליטים על החלטות על שינוי של ההרכב של הוועדה אנחנו צריכים לדעת הרבה יותר על הדברים האלה. תודה רבה. זה יהיה השאלה האחרונה. אני רואה שנצטבר לתור אבל אנחנו קצרים בזמן אז שאלה אחרונה. אני רועי. אני סטודנט בשנה ב' באוניברסיטה העברית. אני אשתדל לשאול בקצרה. אני רוצה לגעת באחת מהנחות העבודה ששתיכם התחלתם ממנה ובעיניי היא לא בהכרח ברורה עד הסוף שניכם באתם והתחלתם עם האמירה ששופטים מתמנים עם אידיאולוגיה שזה לחלוטין קליר לי ושהם הולכים להביא את האידיאולוגיה הזאת איתם לבית המשפט וכאן אני רוצה לשאול האם בעיניכם זה משהו שהוא חייב להיות זאת אומרת יכול להיות שהפתרון שלנו לא מצוי כמו שאתם אמרתם בלאן אנחנו ניקח את האידיאולוגיה הזאת ואיך אנחנו נתמודד אלא באיזושהי שיטה שמביאה למצב שבו השופטים מביאים פחות מהאידיאולוגיה שלהם אל תוך אולם בית המשפט, אולי משהו שהוא ברוחות אה, אה, איזה שהן תנועות אה, שמרניות טקסטואליסטיות שנמצאות אה, בארצות הברית, וכאן השאלה שלי מתחלקת לשתיים, הדבר הראשון זה האם אתם חושבים שהדבר הזה הוא בכלל אפשרי, זאת אומרת האם בכלל שופטים יכולים אה, אה, לשפוט בצורה שהיא יותר אה, טכנית ולא להביא את האג'נדה שלהם לקדמת הבמה, והשאלה השנייה שהיא שאלת הפולו-אפ זה האם זה דבר שהוא רצוי בעיניכם, שאנחנו נקבל שופטים אה, שאולי יותר צמודים לטקסט ואז אולי אלמנט האידיאולוגיה שלהם ייחלש, ואז ציר ה... אני לא יודע כמה הוא פרוגרסיבי, נניח יהיה פחות מעניין לאור השאלה כמה הוא מצמצם את ארגז הכלים שלו בהחלטה השיפוטית למרות דעתו האישית. וזאת השאלה שאני אשמח להפנות לשניכם, כי אני חושב שזאת הנחת עבודה ששניכם הסכמתם על העניין הבאת האידיאולוגיה. טוב, אז, אז מבחינתי אי אפשר לברוח מהאידיאולוגיה. אין כזה דבר אלא אם כן אתה מתכוון למנות מנות סטודנט שנה א' בשביל זה גם התנגדתי בזמן אמת כשברק אמר לא ממנים את רותי כי יש לה אג'נדה אני ישבתי בקהל וישבתי ליד דפנה ברק ארז ואמרתי לה מה זאת אומרת איך אפשר אז, מי, אז, אז, אז מי יכול להיות בקריטריון למי, רק אנשים שלא מבינים כלום הרי ברגע שיש לך עמדה לגבי זכות עמידה ברגע שיש לך דיברת על פרשנות טקסטואלית זו אידיאולוגיה עכשיו ה למה אתה נוקט בפרשנות טקסטואלית אני מניח שזה מתוך איזושהי מחשבות של אה, הפרדת משפט ופוליטיקה וכל מיני דברים ש שעומדים למשל אצל סקליה למשל ואחרים אז אני אומר זה חלק מהאידיאולוגיה שלך אתה אין דרך להימלט מזה אה, כן יש וזה כן נכון אני מסכים מה שנטע גם אמרה קודם שהרבה פעמים אנשים עושים עבודה טובה מאוד בלהסתיר את האידיאולוגיה שלהם. אנחנו חלק מהחוקרי המשפט, ה... היכולת שלנו היא... היא לבוא ובכל זאת, למרות שאתה מנסה להסתיר את זה, מכיוון שאתה חושב קדימה, אז זה הולך בשני כיוונים. יש כאלה שמנסים מאוד מאוד להסתיר את האידיאולוגיה שלהם, כדי ש... מכיוון שהם מאמינים שזה הדרך שתביא אותם יותר למעלה. מאשר אם הם יחשפו אותה כמו שצריך. אני חושב שהשלושה שופטים האמריקנים שדיברת עליהם קודם, גם כשהם אמרו שרו הוא תקדים, הם אמרו תקדים, וכל מי, ש... וגם, וכל מי שמכיר יודע שאין נאמנות מוחלטת לתקדימים, אבל הנקודה האחרת היא שדווקא יש דברים אחרים. לפעמים שופטים שותלים לך מסרים אידיאולוגיים, ואתה צריך להסיק אותם. ועוד פעם, מתרחש פה שיח מורכב בנושא האידיאולוגי, כלומר, כמו כזה איתות, איתות, אני איתך, אני, אני, אני לא מהמחנה שלו, אני מהמחנה שלך, אני מצטט שיר מסוים, והנה זה וזה כמו זורח להתבלט. אז אני אומר, בהקשר הזה אין דרך לי באמת להימלט מאידיאולוגיה, כל שופט, זאת אומרת, גם ניסיון להגיד שאין לך אידיאולוגיה, זה אידיאולוגיה, אז זה הדרך שאני מתמודד איתה. טוב אז אני חושבת שאף אדם לא יכול לברוח מהרקע שעיצב אותו ומנסיבות החיים שלו מהדברים שבהם הוא מאמין גם שופטים הם בני אדם ובמובן הזה אני חושבת שהבעיה שאנחנו מדברים עליה היום היא לא בעיה פתירה במובן של מאה אחוז אבל יש גם אמרה מפורסמת שאנחנו לא צריכים לתת למצוין לה להיות האויב של הטוב מאוד ואני חושבת ש... מה שנכון עבור בני אדם בוודאי נכון עבור השופטים אבל אם אנחנו מסתכלים על האנושות באופן כללי אנחנו רואים שהאנושות עשתה דבר אחד או שניים מאז הימים שבהם היינו במערות ועד למקום הנוכחי שבו לפחות חברות מערביות נמצאות והצלחנו להתגבר על לא מעט מהיצרים העדפות והדברים שגרמו לנו לפעול בצורה פחות רציונלית יותר שבטית להצליח להגשים מטרות יותר גדולות בחבר גדול יותר של בני אדם שזו תופעה שבעצם קרתה לאורך השנים והשאלה היא מה, מה הופך את הדברים האלו לאפשריים מה הפך את ההישגים האנושיים האלו לאפשריים ולדעתי התשובה לזה היא מתודולוגיה היא טכנולוגיה היא מתודולוגיה ומה שמוצלח מה שבני אדם מצליחים לעשות די טוב זה למצוא את המתודולוגיות ואת הטכנולוגיות שיצמצמו את הדברים שהם עושים פחות טוב ויגרמו להם לקבל החלטות טובות יותר בהקשר של המשפט החוקתי אני הגישה שלי שאני מנסה לקדם היא להפוך את המשפט החוקתי לאמפירי יותר כמו שאולי יכולתם לראות כאן אני חושבת שמתודולוגיה היא הדבר החשוב ביותר לריסון שיפוטי ולצפיות שיפוטית ולכך שנקבל החלטות שבהם המרכיב האידיאולוגי הוא לא המרכיב הדומיננטי כי השופטים ממושמעים על ידי איזושהי פרוצדורה שהם חייבים לעבור אני חושבת שהעובדה שהיום בבג"ץ אין שום פרוצדורה, כלום, אפס, בוודאי לא לבירור עובדות או ראיות, מאפשרת להביא אותנו למצב שבו בעצם שופטים יכולים לכתוב כל מה שהם רוצים בפסק הדין, להניח כל מה שהם רוצים לגבי העולם, ואין שום דרך שבה הדבר הזה בעצם עובר איזשהו בירור. צעד ראשון הוא או להוריד את הבג"צים לבירור עובדתי והרבה מאוד מהפרטים של כל הבג"צים שאתם חושבים עליהם נקבעו על סמך הנחות עובדתיות לגמרי שנויות במחלוקת לגבי המציאות. צעד ראשון זה להוריד אותם למטה או להכניס פרוצדורות אה, לבג"ץ ואם אתם מתעניינים עוד בנושא הזה אני וג'וני הקלדנו פודקאסט על משפט חוקתי אמפירי ואתם מוזמנים להקשיב